אני אוהב את הקטע הזה של לשתול משהו ולגרום לו להתפתח ולגדול, ופשוט לראות שיוצא ממנו משהו אחרי שאתה משקיע ממנו ונותן לו כל יום ככה ונותן לו פה שם. משהו יפה הולך לגדול בו. כפרי הנוער והפנימיות בישראל הם כיום בית לעשרות אלפי ילדים ובני נוער. הרחקת ילדים ובני נוער ממצבי סיכון, מענה לצרכים ייחודיים, חיזוק תחושת מסוגלות ויצירת סביבה תומכת. בכפרי הנוער ובפנימיות יעשו הכל כדי לאפשר לילדים ולבני הנוער להשתלב במעגלי החיים בחברה הישראלית. פעם, מדבר איתך כיתה ז', כיתה ו', לא הייתי ילד כזה רגוע, הייתי ילד בלגניסט. הייתי מחפש את האקשן הזה כל הזמן. 10 אחים, 7 בנים, 3 בנות, כולל אני. בהתחלה ששמעתי על זה, אמרתי בשום פנים ואופן. אני, יצחק הגילבו, לא הולך לשום פנימייה. אז עם כל השמות שיש לפנימייה, פה סמים, פה בלגני, הראו לי את המקום, באתי לפה להתרשמות 3 ימים. ואהבתי מאוד, פשוט אהבה ממבט ראשון. ביום הראשון קשה יהיה לשכנע אותם. אבל אחרי שאנחנו מכירים אותם והם מכירים אותנו, כשאני עורך איתם שיחות אישיות ואני אומר להם, אני הייתי חניך כאן ואני ישנתי באותן מיטות שאתם ישנתם והתקלחתי באותן מקלחות שאתם התקלחתם ולמדתי עם אותם מורים שאתם לומדים איתם, אז נופל להם האסימון שזה אפשרי. היחס בין המורה לתלמיד בכפר הוא שונה לגמרי. המורה יסביר לך בכיתה כמה שתצטרך. יש יחס חם ואוהב, יש פה הרבה מורות שמזמינות אותן אליהם הביתה. הן לא באות רק בשביל ללמד וללכת הביתה. כשהייתי ביסודית, אז תמיד אמרו לי, לא יצא ממך כלום, את לא תצליחי, את לא תגיעי לשום דבר בחיים. ובסוף סיימתי את כיתה ט' בכפר, ממוצע 95 סופי. הלכתי בחזרה לבית ספר היסודי, למחנכת שלי. אמרתי לה, קחי, תראי את התעודה. ואז היא אמרה לי, תשמעי, התעודה הזאת לא שלך. אני לא זוכר מתי, בכיתה ג', אמא שלי חלתה במשהו, לא יודע, לא זכור לי במה. ואז היא נפטרה. רק אני ואחותי נשארנו. כשהגעתי לפנימיה, המדריך אמר לי שיש סוג של להקה, של שמש אתיופית, שהיא להקה לבני העדה האתיופית, מסביב לעולם ב-80 יום, ששם אני משחקת פספרטו, שעוזר של מיסטר פוג. ז'אן פספרטו. זה אומר, עובר בכל מקום בצרפתית. השם הזה נדבק לי ככה סתם. זה בגלל שיש לי כזה מין קרקטר כזה, להחליף מקצוע תוך כמה זמן. בעשור האחרון חלה עלייה מתמדת באחוזי ההצלחה בבחינות הבגרות. בוגרים חוזרים למסגרת הפנימייתית בתפקידי ניהול והדרכה. עשרות אלפי ילדים ובני נוער התחנכו בכפרי הנוער והפנימיות והשתלבו בצורה מוצלחת בחברה הישראלית. בכל ילד גלום הפוטנציאל להצליח. בכפרי הנוער ובפנימיות הילדים מתחנכים ובעצם מקבלים את הכלים החינוכיים, הטיפוליים, האישיים, כדי להצטרף לחברה הנורמטיבית, כדי להיות אזרחים שווי זכויות בכל הפרמטרים במדינת ישראל. אנחנו מאמינים שכפרי הנוער נותנים את הסיכוי הזה לילדים, ומאמינים שלכל ילד מגיע הסיכוי הזה. אלו ילדים שהחלום הגדול שלהם זה היכולת והסיכוי לחלום. אני חולם על להגיע לעבודה מסודרת. איש משפחה כזה. חקלאות זה דבר שמאוד מעניין אותי. אני רוצה לקחת את זה עוד קצת קדימה, לפתח את זה. חקלאות עם עוד משהו, משהו מפותח יותר. אני מגיעה לפגייה באסף הרופא. אני עוברת בין כל התינוקות, מסתכלת עליהם, ואז אני אומרת, טניה, יום אחד את באמת יכולה ללבוש חלוק לבן. ואת יכולה להיות שם בתור רופאה ובאמת לבדוק אותם ולטפל בהם.
להיות שחקן, תיאטרון ולהיות רקדן מוצלח. אני אוהב להופיע, אני אוהב לקבל את האהבה מהקהל, אני אוהב שהם מוחאים לי כפיים, אני אוהב את זה שאחר כך יש לי הרגשה טובה כזאת בלב, ואולי יום אחד זה יתגשם.